היי לכולם ותודה שחזרתם לצפות פה את סרטון שלי. אז היום הכנתי לכם טוטוריאל על מראה פנים זוהר וגלואי. זה בעצם ההגדרה שלו באנגלית מראה שהוא dewy. זאת אומרת שהמקאפ הוא יחסית רטוב, המראה מאוד נראה לחוטי ומבריק ובריא. כמובן שלא מבריק יותר מדי כדי שלא נהפוך להיות ליצניות, אבל אני מאוד מאוד אוהבת את המראה הזה גם בקיץ וגם בחורף. בחורף נשים יותר נוטות להיות מאט, ואני אישית פחות אוהבת מאט, אני יותר אוהבת את המראה הזוהר הזה. אז אם בא לכם ללמוד איך עשיתי את המראה הזה, אז תמשיכו לצפות. ביי! אז אני מתחילה עם שילוב של שני מקאפים אהובים, לוריאל טרו מאץ' בגוון N5 ו-Wake Me Up של רימו בגוון סן, נראה לי. בכל מקרה אני אשאיר את הפרטים בתיבת המידע. אני מערבבת בין שניהם כי זה בערך הגוון שלי עכשיו, אני חצי שזופה חצי לא, ובעצם מניחה על כל הפנים. להסתרת קיעויות אני משתמשת בקונסילר MAC Pro Longwear בגוון NW25, ובעצם בתפיחות מכסה פיגמנטציה. לקונסילר מתחת לעיניים אני בעצם בונה מעין הערה, אז אני משלבת גם NW25 וגם NW20, ובעצם בתפיחות עם האצבע מניחה מתחת לעין. אני לוקחת את אותה מברשת מקאפ ובעצם מטשטשת את הגבולות. מניחה טיפונת מהקונסילר המעורבב על המצח, גשר האף, מעל השפה ועל הסנטר. פה אני בעצם הולכת ליצור הערות. שוב מטשטשת עם אותה מברשת מייקאפ. ועכשיו לבונבון המרכזי של הסרטון הזה. זה אילומינטור של אלף, וזה בעצם מעין שימר נוזלי, אפשר לקרוא לזה ככה, שמשתלב מצוין עם חומרים רטובים, זאת אומרת עם מייקאפים, עם קונסילרים. אני אשאיר לינק לרכישה, הדבר הזה מושלם, הוא עולה איזה $2-3 והוא נותן לי את הגלו הזה שאני רוצה. שימו לב, אני מניחה אותו באמצעות מברשת סינתטית. מה זה מניחה? בעצם מטשטשת אותו לתוך המייקאפ בתפיחות, לא במריחות, כי אחרת ייווצר לי מצב של פסים וסימנים על הקונסילר או על המייקאפ, ולכן בתפיחות אני מחדירה אותו אל האור. לקבע את הקונסילר ממש מתחת לעין, אני משתמשת ברימל סטי מאט פודרה, ושימו לב, אני לא עולה על האילומינטור שעשינו, אני רק מקבעת ממש מתחת לעיניים כדי שהחומר לא ייכנס מתחת לקמטוטים שיש מתחת לעין. מקבעת טיפה את האזורים שבדרך כלל נהיים שומניים אצלי. לברונזר אני משתמשת בברונזר של NYC בגוון סאני, ובעצם מחממת את הפנים, עושה הצללות. אני רוצה באמת מראה שהוא שזוף, גלואי ועדיין מותאם לחורף. אני לוקחת את אותה מברשת שהנחתי איתה את המייקאפ, זו סיגמה F80, אני אשאיר לינק לרכישה למטה, ומנקה בעצם את קו הלסת למראה של קונטור חד יותר, ועם מברשת פלאפית קצת יותר קטנה, בעצם עושה הצללות לגשר האף. אני משתמשת פה בסומק וורם סול ממק ומניחה אותו על הלחיים. אתן כבר יודעות כמה אני אוהבת את הסומק הזה. ולהיילייטר שימר אני משתמשת במרי לומינייזר של The Balm,
שימר מושלם שאני ממליצה לכל אחת שתרכוש אותו ושיהיה באוסף שלה. אני עוברת לעיניים. אני מתחילה את הגבות, עיפרון לגבות של רבלון בגוון דארק. אני מאוד אוהבת את העיפרון הזה, כבר סקרתי אותו במומלצי אוגוסט שלי, כן. ובעצם מקבעת את הגבות עם הג'ל שמגיע עם העיפרון. ואני משתמשת באותו ברונזר, אתם גם יכולות להשתמש בברונזר מט, כל ברונזר מט שיש לכם, ובעצם אני מניחה אותו כצללית מעבר בשקע העין. עכשיו לברונזר שקיבלתי בערכה של השיזוף שלי של סן מוריץ, אני שוב אשאיר את כל הלינקים למטה בתיבת המידע, אז תבדקו אותה, ואני משתמשת בברונזר המבריק הזה כצללית על כל האפאף. שוב חוזרת עם אותה מברשת פלאפית ומטשטשת, ועם הברונזר השימרי, והוא בעצם מאוד קרמי, אז אני מניחה אותו על האפאף התחתון. לא הייתי משתמשת בברונזר הזה על עצמות הלחיים כי הוא מבריק מדי, אבל כצללית הוא מושלם. את אותו שימר של The Balm אני מניחה בזווית הפנימית של העין ובעצם הגבה. שימו לב, אני לא משתמשת ביותר מדי מוצרים למראה הזה, באמת שכל אחת יכולה להשיג אותו. ולמסקרה אני משתמשת במסקרה של ג'ורדנה כהכנה לריסים המלאכותיים. אני ממלאה את השפתיים עם עיפרון לשפתיים של ג'ורדנה, גם זה בגוון 20, טוני, משהו כזה, וממלאה את השפתיים. אני לא רוצה ניוד שהוא חיוור מדי, אני דווקא רוצה ללכת על ניוד שהוא קצת יותר חום, וה-red blushing או blushing nude, לא. השפתון הזה של קליניק נותן לי את המראה שאני רוצה. ומניחה ריסים, אלה ריסים של צ'רי בלוסום, אני לא זוכרת את המספר שלהם כרגע, אבל אני אבדוק לכם, וכמובן שהכל יהיה בתיבת המידע. הסיבה שאני בעצם אומרת לכם, זה יהיה בתיבת המידע, כי אתן כל הזמן שואלות ותגובות, שכבר כתבתי את התשובות עליהן בתיבת המידע. כאן בעצם אני מאחדת בין הריסים שלי לריסים המלאכותיים. טיפ למי ששמה רק ריסים מלאכותיים בלי אייליינר, ממליצה לקחת עיפרון שחור ובעצם לתחום את הזווית הפנימית של קו המים העליון. זה בעצם ייתן מראה קצת יותר רך ופחות נוקשה, כמו שרק ריסים מלאכותיים ללא אייליינר בעצם נותנים. וסיימנו. אז זה בעצם המראה הסופי של המראה הזוהר שלי. אני לא עשיתי יותר מדי בעיניים, כי העדפתי פשוט לתת לכל הפנים להיות מרכז העניינים. כן? ובכל מקרה, אם אהבתם את הסרטון, אתן יודעות את הדריל, תעשו לייק, אני אשמח לתגובה מכן. אל תשכחו להירשם לעמוד שלי בפייסבוק, לאינסטגרם שלי, וכמובן לעדכונים שוטפים בבלוג. אוהבת אתכם מלא ונתראה בסרטון הבא. ביי! בת כמה היית? את רוצה שנאמץ יחד אלפקה סגולה שמפליצה נצנצים ורודים? את אוהבת אותי?